תן פס! על הגליץ' הזה, העיף אותו. עוד פשע. נו! בן! יש! הלאה, בן. הנה, הנה. פללו. יואו, מה קרה? לא מאמין. יובל, מה קרה? אורי, עברת אותו של מד"א? לא, ניתן, אתה? מה לא, עושים? גם... תתקשר למד"א, בסדר? יובל. שלום מד"א, חבר שלי משתעל נורא בחוזקה ונתקע לו חתיכת מזון בזמן שצעק בראש. האם אחד מהם נמצאים באזור עבר קורס מד"א? לא, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. חשוב מאוד שתירגע ותעודד את הנפגע להשתעל כדי להוציא את הגוף הזר. במקרה כזה אני מבקש את מספר הטלפון שלך, מיקום האירוע ותלונות הנפגע. אוקיי, המספר שלי הוא 0545-321-000 והמיקום הוא נשר מהנעוריות 17 דירה ב'. אנו שולחים אליכם ניידת, רק שתהיו מודעים, במקרה כזה התוצאות יכולות להיות נזק מוחי בשל אי הגעת חמצן למוח והסתבכויות נוספות. אוקיי, רק תגיעו מהר. אנו בדרך. מי זה? תן פס! על הגליץ' הזה, העיף אותו. עוד פשע. נו! בן! יש! הלאה, בן. הנה. פללו. יובל, מה קרה? אורי, עברת אותו של מד"א? ניתן את קשר בינתיים, בואו את הראש. מד"א, חבר שלי בלע חתיכת מזון בגרון בזמן שצעק. חבר שני שלי ביצע בו תמרון נמליך והגוף הזר יצא. מה לעשות? מצוין שאחד מהם נמצאים באזור עבר קורס מד"א. למעשה רמת הסכנה ירדה, אך ליד הביטחון אנו שולחים אליכם ניידת. במקרה כזה אני מבקש את מספר הטלפון שלך, מיקום האירוע ותלונות הנפגע. המספר שלי זה 0545634567. האירוע התקיים בעיר נשר ברחוב הנעוריות 17 דירה ב'. הנפגע השתעל והתקשה לנשום, אך חתיכת המזון הוצאה מגופו. אנו בדרך.